כאן ענתי ונרגעתי, הבלוג לילדים שההורים שלהם מלחצים שהאינטרנט שלהם מתקלקל. והיום נדבר על פחדים של הורים. מה לעשות? גם הורים אמיצים לפעמים מפחדים מהאינטרנט. וירוסים, פריצות, האקרים. גם אם הם לא תמיד מבינים מה זה אומר. ואז יש את ההורים האלה שלא נרדמים בלילה כי הם לא יודעים איפה אתם גולשים. גם ההורים שלכם לפעמים מפחדים מהאינטרנט. פשוט הסבירו להם שכל עוד אתם שם לא תיתנו לאף חבר מסעודיה לגנוב להם את הפרטים של כרטיס האשראי, או לשלוח להם הפתעות במייל. הורים, לפעמים הם רק צריכים להרגיש מוגנים. ענתי? אבא, תחזור לישון. האינטרנט שלי ממש מאובטח.